מתגעגעים מאוד, והלוואי והיינו יכולים להיות איתכם ולחגוג, אבל אני מתאר לעצמי שאתם שלחו לנו ככה תמונות ווידאוס ונראה, נרגיש את החגיגה. מזל טוב, מזל טוב, מכל הלב. נשיקות, הנה נשיקות, גיל, נשיקות. המון נשיקות וחיבוקים, אנחנו מתגעגעים. מזל טוב, מזל טוב לימור, וכל טוב, ושיהיה לכם בכיף שתהני מכל המשפחה. עשו חיים, אנחנו בכל זאת באמת, כמו ששמעת, חוגגים גם פה. אז נשיקות, ביי. ביי, מזל טוב. ביי, לימור, נשיקות. לימור, את בת 40 היום, בלי עין רע, איזה חמודה. אז אני מאחל לך יום הולדת שמח, הרבה הרבה בריאות, הרבה נחת, הרבה כיף, ואינשאללה שיהיה לכם הצלחה גדולה בעסק החדש שלכם. ואני רוצה לשאול שאלה את חזי ודינה. דינה, דינה, את שומעת דינה? חזי, כן, כן. אתם זוכרים את המספר הראשון שעשיתם? תראו איזה ילדה חמודה יצאה פה. תראו איזה יפיפייה. מה זה ילדה? אישה יפיפייה. ואני לא אהיה במסיבה.
לימור היקרה, המון מזל טוב, אחלה גיל, הייתי שם לא מזמן. מה אני אחל לך? רק בריאות ואושר, באמת מכל הלב. תמשיך לשמור על החיוך, בכלל תיהנו כולכם שם מעבר לים. אני קצת עוקב אחריכם בפייסבוק וזה נראה שאתם עושים חיים. אז באמת שרק יהיה טוב. לספר מעשיות מלפני 20 שנה ב-30 שניות זה קצת קשה. אני רק אשאל אותך, אמא שלך כבר יודעת שהייתי קופץ כל לילה מהמרפסת שלך בשביל שהיא לא תדע שאני ישן אצלך, ואיזושהי ממטרה כמעט ריסקה אותי כל פעם? אם לא, אז זה הזמן לספר. יאללה, המון מזל טוב, באמת, נשיקות. ביי ביי. Ha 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 ha!